הטוב, הגמד הטוב, מגיע לשם. אנחנו דובוני, אכפת לי. חבר אמיתי נרכש ביושר. פיטר פן שרוצה להיות רק ילד קטן. אני פיטר פן מן החלום. פוני קטן, איכן אתה פוני? מוש מוש, מוש מוש. זהו זה ולא אחרת. זה עולמנו בנות לגליל. מקורי ו... ביער הירוק, ביער הירוק, שמש, שמש, שמש קטנה, הנה טום וג'רי. איזה קטע, איזה פחד, סוף הדרך, וצ'קוש. מי זה מגיע מתוך עננים בשמיים? ספיידרמן, ספיידרמן, מדליק מהיר וחזק מדליק. הברווזים, וואו, דנזל הדינוזאור האחרון.